חדשות ספורט יום ראשון 31 ביולי, יום פריס סן ג'רמן עם מסי בסופרקאפ הצרפתי מול נאנט, 9 בערב, שידור ספורט 5, בלומפילד, פריס סן ג'רמן עם מסי מול נאנט. שנה שעברה שבסופרקאפ הצרפתי שגם כן היה בבלומפילד הפסידה פריס סן ג'רמן 0-1 לליל משער של שקה. אז יום 9 בערב, שידור ספורט 5, בלומפילד, פריס סן ג'רמן מול נאנט. כזכור גם בשנה שעברה הסופרקאפ הצרפתי היה בישראל, ואז ליל ניצחה כאמור 1-0 את פריס סן ג'רמן. ליל ניצחה 1-0 את פריס סן ג'רמן. אתמול במשחק הכנה בסמי עופר בחיפה הפסידה טוטנהאם הפסידה 0-1 לרומא משער של רוג'ר איבניאס. אתמול במגן יוהאן קרויף הפסידה אייאקס אמסטרדם 3-5 לאיינדהובן. אתמול בחצי גמר הסופרקאפ הגרמני, הפסידה לייפציג 3-5 לביירן מינכן. אתמול במשחק הכנה גברה אתלטיקו מדריד 1-0 על מנצ'סטר יונייטד. אתמול בגביע הטוטו הפסידה הפועל ירושלים 1-3 להפועל תל אביב. להפועל ירושלים כבש איתי זאדה, ולהפועל תל אביב כבשו ישם לואיס, שלומי אזולאי קשר ועומר סניור. היום בגביע הטוטו יתמודדו הפועל חיפה מול בני סכנין והפועל חדרה מול קריית שמונה. במשחק הכנה מכבי תל אביב הבוגרת גברה על מכבי תל אביב נוער 4-0. במשחק הכנה גברה מכבי תל אביב הבוגרת על מכבי תל אביב נוער 4-0. כבשו למכבי תל אביב דוד זאדה פריצה, גיא מזרחי, דוד זאדה פריצה, גיא מזרחי, וכמו כן ערן זהבי. ערן זהבי שיחק במשחק הזה וכבש. אז מכבי תל אביב הבוגרת ניצחה 4-0 את מכבי תל אביב נוער.